ערב טוב, ניצחון יקר. בליגה של השנה כל משחק, כל שתי נקודות זה ניצחון יקר. אבל אין ספק שעם הדבוקה שניתה עכשיו בליגה של ממקום 3 עד מקום 10 וכולה הפרש של 3 נקודות, אז הכל קריטי, כל נקודה היא קריטית. ועכשיו אנחנו גם יוצאים לרצף של 3 משחקים קשים, גם הפועל ראשון, גם מכבי תל אביב וגם אשדוד בחוץ, ולכן היה חשוב עכשיו כבר לקחת טיפה מרווח מכל הדבוקה, על מנת שבסוף הסיבוב שעד עכשיו באמת חוץ למעט הפדיחה במשחק הביתי הקודם נגד מוצקין, שנגמר גם כן על חודו של גול, היה לנו סיבוב טוב מאוד. ואנחנו גם מתמודדים עם לא מעט פציעות מתחילת השנה, ואני שמח שאנחנו לא משתמשים בזה כתירוץ, אלא ממשיכים לצבור נקודות. זהו, שיהיה לנו המשך בהצלחה. טוב, ערב טוב, ערב טוב, תודה רבה לכם.